סתם, בדקה. המצלמה מסתכלת עליו. אוקיי, אני הבנתי לך, המצלמה נמצאת. ואז הוא יורד למטה, ורואה כאילו איזה אחד אולי עם סרבל לבן, עם מלא צבעים כאילו, בדיוק תגיד שחור, אדום וזה, הוא חומק לאיזה סמטה, והוא עוקב אחריו, חוזר, וזה לא הציור, חוזר לקיר ואז הוא רואה בפעם משהו מצויר. ועכשיו השאלה היא, למה אנחנו צריכים שתי אנשים? איזה שטויות אני עושה! אנחנו בדרך כלל לא רואים את הדברים שנמצאים מתחת לאף שלנו, וכאן יש לכם הזדמנות להגיד, אתה לא מבין. הדבר הזה שאתה רוצה כל כך, נמצא לכם תחת לאף, אתה רק לא רואה. בטלפון אחד יש מכשיר קשר, שחקן ולוחית זיהוי. די! זה לא אותו דבר. מה? 3, 2, 1, אקשן. נערת המים. תביא מים. מים לתה. מצטערים שהגענו מאוחר. לא, בסדר. כאילו תודה על העזרה. תומר רואה אותי ככה, הוא מקבל שבת. מתאים לך אבל תכל'ס יש חלוץ. הלו, פזר את ההפגנה. טוב! זה נראה אמיתי, אלוהים ישמור. איזה יפה. אומר מנוע, הורידו את המשקפיים. רק לא מסתובב לנו בין הרגליים יותר מדי. איפה האלה, רואה? איפה שמו את האלה? זה באמת לרוץ מפה עכשיו באוטו. מה מצאתי פה? כנסו של האוטו. יש עוד ציוד משתעקים משהו? לא, יש מכשירי קשר לא של המשטרה, יש כובעים לא של אני המשטרה. מסתכל רגע, מי פה הבמאית? אנחנו כולנו ביחד קבוצה. זאת הבמאית. קודם כל, מי אתה? אתה התעוררת? עכשיו אני התעוררתי, מי אתה? בוקר טוב ילד. קיצור, אני אומר אקשן אקשן. שלום. שלום. אקשן. זה התחזות, זה לא התחזור. אז אנחנו נעבור מקום, תגידו אז אנחנו הולכים מפה. הולכים מפה, בסדר, בואו, אז תעלו לאוטו, אז סע אני מראה מפה. את זה אחרי סע שאתם מפה. ניסו. תקשיבי, אנחנו לא יודעים מה יקרה כאילו עכשיו. יאללה ביי. מה אנחנו עושים? מזיקים למישהו? מה עושים? מנסים ליצור קצת. מתחזים לשוטרים. בוא ניסע לאריאל המשטרה. יאללה. יש לך שחקנים שאתה צריך להוציא אותם ממעצר. מה, חזרנו? אין סרט? אין סרט, אתם רואים מה זה? אין סרט, כי אין צדק בעולם, תמיד אנחנו נדפקות. מצב שמנסים לפגוע בשוטרים ומסתובבים עם אנשים שהם לא שוטרים והם חסרי הגנה והם לובשים בזה, לך תדע מה יכול לקרות. אוקיי. בסדר? הבנו את הנקודה. אחר כך הם דיברו על מצב שבו... תסגרו עניינים מהר ונלך. אחר כך הם דיברו על מצב שבו עובר שם איזה אזרח ורואה שוטר לבוש כזה מרושל ורואה חולצה גופייה ורואה זה ואומר, ככה נראית המשטרה, צ'יק מצלם והולך ומראה את זה והם מנסים לשפר את התדמית שלהם וזה ככה זה נראה. התדמית שלהם בחיים לא תשתפר. עובדה, ורציתי לתעד את זה. צילמת שם?
אז ביניהם אני אעשה את התסריט הזה ואני אריץ אותו ביוטיוב, בושה לאמא שלי. צילום? עכשיו, זה לא יכול להיות חשוב לגמרי. זה בא כמו כדורגלן? כן. טוב, אתם יודעים שהצוות ההוא, סיפרו לכם על הצוות השני שעצרו אותנו. שוטרים. בוא'נה, לינור, פעם ראשונה שאת נמצאת פה בחדר עריכה מתחילת שנה. שמוליק! מה, תגיד משהו. שנייה, עוד מעט. בבקשה, עוד 5 דקות, תבואי, בבקשה. רגע, תן לי, אני עם הראש. אם למישהו יש עוד רעיון איך לעצבן אותנו עוד, שיגיד עכשיו. תראה מה עשו לדלת, לא יאומן. תגיד מלפניי אוריאל. לפניי אוריאל. מאחוריי רפאל. מאחוריי רפאל. ראית פעם בחיים אתה מתחילה לומר את הדברים האלה? ראינו את אחת מגישת מים. באמת? כן. לא רוצה. לא סלם אותך. רוצה להיות עורכת. מה זה? עוד מעט נסיים רב כץ. ויהיה טוב. 2:21 אני מבקש. אני לא רואה. באחת הוא אמר שהוא הולך. אני רוצה לישון. אבל באמת, ללכת לישון. אני מתחרפנת. 4 לפנות בוקר את מצלם אותם מכתוב? נו באמת, מי אתה חושב שמנצח? כן, מייקינג אוף נאמבר 1. מי את חושבת? אורי, כן. מי מנצח? זו ג'קי. מנצח, הטוב ביותר מנצח, כמו בכל דבר. Carry me home to